כל יום בשעות הערב והלילה הרב נותן שיעורים בכולל שבנחלה. במהלך השבוע משעות הבוקר ועד אחר הצהריים הוא מקבל מדי יום מאות אנשים. גונן סלונימסקי וילדיו נסעו מקיבוץ כנרת המרוחק עד לנתיבות. השלישייה שעד היום רק שמעה על הרנטגן מסיפורים, מגיעה לפגישה אישית ראשונה עם הרב כדי להזמין אותו לבר מצווה משולשת. טוב. הרב, חושב קצת עושים אותך, שומע איך שהיית איתכם מאוד, ואנחנו עובדים אותך מאוד. ועל הברכה שנתת לי עם הגבה שלנו, ובבית שלנו שהיית סנדק, ואנחנו מאוד מודים לך, ואנחנו מאוד רוצים שתהיה בבר מצווה שלנו. זה סנדק השלמה שלי תליד שלישיה. כבוד הרב, גם יש שאלה. להם אתה שואל את כל הכוחות האלה? מה זה בכיף? דבר שני, לא מוכר שזה הרנטגן לא השיב באופן ישיר לשאלותיהם של הילדים, אבל ברגע מסוים אחד, העיניים שלו אומרות הכל, אולי חושפות מעט מן הסוד. רויטל היא אם חד-הורית. התאומים שלה זיק ושון נולדו בשבוע 27 להיריון שהם סובלים משיתוק מוחין. יחד איתם היא נוסעת מנתניה לנתיבות כדי לבקש ברכה. מאוד חיכיתי להם. הייתי מופתעת שזה תאומים. זהו, אבל הם נולדו בשבוע 27, די בהפתעה. זהו, משם התחילה האי-ודאות בעצם. אנחנו היינו בטיפולים של קלינאי תקשורת, ריפוי בעיסוק, פיזיותרפיות, הידרותרפיות. תמיד את מחפשת תשובות נוספות שלא נותנים לך. הבעיה העיקרית כרגע זה השפה שלהם. השפה של ילד שרק התחיל לדבר. אז מה לך ולאמונה? איך את מגדירה את עצמך? אני חילונית לכל דבר. לכל דבר? כן. אני גם מאמינה באבולוציה. לא מספר את זה. אוקיי. הרב. נראה לי כל בן אדם שעובר קשיים בחיים הוא כזה מנסה להתחבר לצד הרוחני יותר שלו. יש רגעים כאלה שאת אומרת לעצמך אני לא יכולה יותר? כן? היה לי. ביום שלישי, רביעי. עשיתי להם בדיוק ניתוחי עיניים. ניתוח שלא הצליח. מה את רוצה לשאול את הרב? יש לי המון שאלות. מה? מה יהיה איתם? מה את מצפה שהוא יגיד לך? שהוא יגיד לי שעוד 10 שנים כשאני אפתח עיניים, יהיו בסדר. אין להם בן אדם יותר קרוב ממני. אז את יודעת, זה די הכל תלוי בי. ואם יום אחד יקרה לי משהו, אני צריכה לדאוג לעצמם. זה בעיקר מה שמפחיד אותי. זה התמימות שעולה.
שאלתי מה היה? בדיוק מה שרציתי לשאול. הוא אמר לי שמך חייבים שיהיה בסדר. כן? את אופטימית יותר עכשיו? מתוקזקת יותר. אנשים שמגיעים לרב עם שאלות הרות גורל בנוגע לפרנסה, רפואה, שאלות של חיים לפעמים. מהיכן הכוח של הרב והארנות לקבל החלטות לשאלות כאלו גדולות? לא פשוט. שנברך את זה הנפלאות. אין לך אדם שלא חווה עליו דברים קשים. זה הכל כותב רבנו הרי, תיקונים. לכן תיקון, כשאדם נולד בעולם, הוא נולד כתינוק. עובר תיקון מהלך חייו. לאחר מכן, כשהוא נפטר מן העולם, יש לו ניתוק מהנשמה. תינוק, תיקון, ניתוק, תמותיות. ג' יפית מגיעה מכיכר המדינה להילולה השנתית בנתיבות. היא מרגישה כאן כמו בבית. אנשים רבים בקהל מזהים אותה מהטלוויזיה, אבל יפית מסתובבת ביניהם כשווה בין שווים. אני מברכת עם ישראל, שיהיה להם שמחה, שיהיה להם הצלחה, לנערים ידמו, לנערים שימו. ברגע הזה יפית היא רק עוד אישה שרוצה כוח להמשיך לשמור על עולמה ועל היקרים לה. התפילה הכל כך שלמה שלה מעוררת בי אפילו קנאה על היכולת שלה להאמין שיש מישהו שבידיו תשובות לשאלות שהעולם המתקדם והמודרני שלנו לא מסוגל לספק. מאין יבוא